מה החיים שלי, הכל בסדר? חלמתי בלילה משהו אירוטי. בסדר, למה לא? אם לא במציאות, לפחות בחלומות תעשי משהו. כן. מה, את יודעת, לפעמים בחלומות זה אפילו יותר טוב. אבל הגבר בסצנה זה לא היה מיכאל, זה היה גברי. די, באמת? כן. אוקיי. ומה בדיוק היה שם? ראית לו את הזה? אלין. בסדר, שואלת. אז מה נראה לך? את כאילו, זה סתם או שאת מרגישה עליו משהו? לא יודעת, יש מצב שכן. מה, כאילו רגשות אמיתיים או רגשות של אני בהיריון ממנו והוא קצת גבר סקסי? כן, זה כאלה, אני אוהבת את מיכאל ויש את הבלגנים של החתונה הבנתי. אז אל תגידי למיכאל, בסדר? אפילו שזה סתם, חבל שהוא ייבהל ויברח. כן, ברור, אני רק מקווה שזה לא יקרה שוב. כן. תשמעי, כשאני התחלתי לפנטז על ההוא מהקצבייה, אני פשוט עברתי לקצבייה אחרת, את מבינה? כן. מה שאני מנסה להגיד לך זה שפשוט תנסי להתרחק מגבריאל בזמן הקרוב, סבבה? כן. ותזרקי איזה עצם למיכאל, מסכן, הבן אדם הוא שנייה מתפוצץ. הוא יתאפק שנתיים, עוד שבועיים לא יזיקו. בסדר, מה את אומרת?